יגיד לך אדם מה טוב, ומה אדוני דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד, והצנע לכת עם אלוהיך. בחרנו במילים האלה מהנביא מיכה ככותרת לכנס של השמאל האמוני בארצות הברית שקיימנו לפני פסח. שמי אסתר שפרבר, ואני נרגשת להיות פה. גדלתי בירושלים ואני גרה עכשיו בניו יורק עם בן זוגי ברוס ושתי הבנות שלנו, ואני ממקימי השמאל האמוני בניו יורק, בארצות הברית. תכננתי לספר לכם שאנחנו לא לבד. רציתי לספר על ההצלחה של הכנס בניו יורק ועל כך שאנחנו מגלים ויוצרים קהילה שהיא דתית ומסורתית שקשורה לישראל, אבל מוכנה לדבר בכנות ובביקורתיות על מה שקורה כאן. רציתי לספר לכם שהחלטנו לאמץ את השם שמאל אמוני US מתוך רצון להדגיש שאנחנו חלק מאותו חזון של זרם יהודי שפועל להרבות שלום בעולם. אבל אנחנו בחודש אלול, ואני חושבת שדחוף לדבר על תשובה. תשובה שאני כישראלית ויהודייה ואמריקאית מרגישה שאני חייבת לעשות. אני צופה בנעשה מרחוק, ואני כואבת ומזועזעת. במשך שנתיים ישראל נלחמת מלחמה אכזרית בתגובה למתקפת החמאס האיומה. החטופים בעזה, חיילים נהרגים, וילדים התרגלו למציאות של מתקפות טילים. ובעזה המצב אנוש. אתם מכירים את הנתונים כמוני. יותר מ-64,000 הרוגים, 150,000 פצועים, עשרות אלפי ילדים יתומים, יותר ילדים קטועי איברים מכל מקום אחר בעולם. אני רואה בחדשות נוף אפוקליפטי, איי חרבות. אנחנו במאה ה-21, אבל בעזה חמורים מושכים עגלות של שיירות מגורשים על כבישי עפר. אני מוטרדת ומבולבלת. איך יכול להיות שדברים כאלה מתרחשים בישראל, מקום שאני כל כך אוהבת? איך ייתכן שאנשים שאני מעריכה מעודדים בפומבי פשעי מלחמה? איך ייתכן שמשתמשים בשפה דתית לקרוא למחיה והשמדה ושיטוח והרעבה וגירוש? מה אני מצווה לעשות כדי להפסיק את ההרעבה וההרג? האם זה נאיבי בעיניי? האם זה נאיבי להמשיך ולהתנגד לדברים כמו BDS ואמברגו נשק וסנקציות בינלאומיות? המסורת שלנו נחטפה על ידי אנשים שמדברים בשפה של נקמה ועליונות יהודית ובזים לחמלה ולספק. היכן היא התורה שמצהירה חביב אדם שנברא בצלם, שדורשת, כמו שאמרנו בכנס שלנו, עשות משפט ואהבת צדק והצנע לכת עם אלוהיך? אנחנו בחודש אלול, חודש התשובה. לעתים אנחנו שומעים איך אחרים צריכים לתקן את דרכם, אבל חשבון נפש ותשובה, כמו שמיכאל לימד אותי, זאת פעולת תיקון שכל אחת ואחת מאיתנו צריכה לעשות בעצמה. הרמב"ם בהלכות תשובה כותב, מדרכי התשובה, להיות השב צועק תמיד לפני השם, בבכי ובתחנונים, ועושה צדקה כפי כוחו, וגולה ממקומו, שגלות מכפרת עוון, מפני שגורמת לו להיכנע ולהיות ענב ושפל רוח. והרמב"ם, כמו שכמעט כולם בחדר הזה בטח יודעים, ממשיך. אבל עבירות שבין אדם לחברו, כגון חובל חברו, או מקלל את חברו, או גוזלו, וכיוצא בהן, אינו נמחה לו לעולם, עד שייתן לחברו מה שהוא חייב לו, וירצהו. אני קוראת את המילים האלה וחרדה. איך נוכל לרצות את האנשים שחבלנו וקיללנו וגזלנו? איך נחזיר להם את מה שאנו חייבים להם? איך נרצה אותם? אבל אין ברירה וצריך להתחיל. וההתחלה והשלב הראשון הוא הווידוי. כיצד מתוודה, אומר לנו הרמב"ם? אומר,
אנא אדוני, חטאתי, עוויתי, פשעתי לפניך. והרי ניחמתי ובושתי במעשיי, ולעולם איני חוזר לדבר זה. יהי רצון שנזכה להתוודות ולתשובה ולכפרה, ויקוים בנו מקרא שכתוב, למה לנצח תשכחנו, תעזבנו לאורך ימים. אשיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם.